עכשיו, והגענו לארץ. בשנת 50, אני הלכתי, קניתי הרבה. והייתי לבד, הייתי גם בשתיים חצי. נלמד בהרמב"ם עד שיגיע זמן תפילה. לא רק אני, היו כמה מי רחץ, דמית, עברייני, מורי סעיד השואל, מורי מנחם, כאן מקום. אבל אני הראשון. והייתי בשנת 50 לעמד בהלכת עבדים. מה זה עבדת פרח? שתראו איפה אני שואל בוני. שואל בוני עבדת פרח. שעתי שומע, אנשים נתנו להם מריסות וחצץ, דוריאס. אני אמרתי בני לבעצמי, מה אלוהים נפרנסתי? אני צריך לעבד כוחו, אני בדרך משום. גאי חזר, פעלים כבר מנו מריסו קדם סוחבי. אמרתי, אני אסחב מריסו. אני אעשה כמה לבי. חוותי כוחה. אמרתי, הלא לבי. לא אסתעבד ממצרים. לא אסתעבד ממצרים. כן. הוא לא גבר לבן אחד. אמר, הוא עשה פה עכשיו. אמרתי, אני עשה כוחה. אפילו הם מנהלים שלי לחבט, אני אלך. אז האם נפל נצדי? Thank you.
لهم أني أعلم اللي سيسال وهم كفر صحابي ما مريصات بارين أما نهي الأمر باينا باينا شعتي له أمر أتا أتا إيست كالنسبين فاقلي سيلا عبد أشخهم أتا تابا تعذر لي أني أليخ أساقم لين لقح ما شحشبتي أقول إيش بارخونا ذنة كما نهي وأتسمح لي أمر أترك سرالة فعلي أمي أبو عم أمري سنتي لا مصبخ كان مصبخ كان مصبخ أما في ما تبقى بطلها زمان هاي دي كوخا كله قليل عابد رجع مسيحا باي وهابي مهدي يدر مكلهم תראה מה אלוהים עושה. מה הוא עושה? מי אנחנו? מי יעיף? יעשה כמה שאני עשיתי בשנת 50 שאני לקחתי את ואני אנחנו מעלים אותנו אחר. אתה בדוק אחר, הם לא תלכו הביתה. אין עבודה. אלוהים! זהו. עכשיו אני אסביר לך מה שאלוהים עושה. מה אנחנו עושים? מה עושה הקודש? מה יעשה לנו עוד יותר? הקודש ברוך הוא. איך אנחנו יכולים לשכח ולעשות? אפילו דקה אחת.